אז למה הצטרפנו לתו הירוק? כי חלס, להיות ירוק זה לא טרנד. או של היפים. להיות ירוק זה כבר לא טרנד. אנחנו באמת מאמינות בזה. תכלס, זה חשוב, זה תורם לאיכות הסביבה. ולאיכות הטעם. את הירקות שלנו מגדלים חקלאים בסנטר. זה אחלה. זה מושלם בשבילנו. אנחנו משתדלים להכיר את המגדלים. קונים כחול לבן. בום! סרט מקומי, מגישים על עלי בננה. אני אשכרה מכיר את מי שגידל את האננס הזה. או את זה. בלי מסעות, בלי אוניות. אנחנו מנהלים את המשלוחים שלנו חכם יותר. יוצאים לשדה, מביאים את הדברים לפה, יום-יום, מה שצריך. ומכניסים פחות מסעיות לעיר. יותר בריא, פחות מזהם. גם שימוש בפלסטיק, צמצמנו. אין סטרירים יותר, ברוך השם. תום קרוז סיים את כולם בשנות ה-80. פחות אריזות, פחות תחתיות. אני שונאת פלסטיק. אבל אם תפגשו קש, אנחנו לא נעשה לכם חיים קשים. אני שונאת אוכל מעובד, אני שונאת חומרים משמרים. וברור שאנחנו דואגים שיהיה לנו בתפריט. מגוון היסטרי של מנות. שלכולם. לטבעונים, לצמחונים, בקיצור לכולם. לך. לך. ולכם. ושלכולם יהיה מה לאכול, יש לנו. טבעוני. אפשר יותר שקט. שלי יש תו ירוק, אני דואגת גם ללקוחות. וגם לקהילה. בואו אני אסביר לכם. תקשיבו לי ותקשיבו לי טוב. תקשיב לי, דורון. אם אכפת לכם מהסביבה. אין מצב למסעדה ללא תא. אין מצב? למסעדה בלי צ'אי. אכפת לכם מהסביבה? אין מצב למסעדה בלי תא.